Sono Colamo, sono dai mi stand up show da Rudosmi. Metavara, Hadavara, я рок с этим говорим. Они, Ахайзар, Омедан, ходят от тохнет этот. ובמיוחד בחודש זה, חודש תודה רבה אלינו לטובה, חודש הומור והצחוק. והולכים להיות המון סרטונים מצחיקים בזמן הקרוב. ובמיוחד הספיישל מיוחד שהולך להיות לכבוד יום השנה לערוץ שלי. כלומר שאפשר עוד עוזר אותו רשמי, למרות שכולנו... משפחה אחת אפשר כבר להגיד. טוב, אז בוא נתחיל בבדיחה המצחיקה והמתוחכמת. איזה משחק מחשב הוא מריר אבל מנסה תמיד להיות מגניב? סופר מר! יואו! זו הייתה הבדיחה שלנו להיום, מקווה שנהנתם ו... אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, ללחוץ על לייק וללחוץ לכפתור הפעמון שתהיה לכם שיתן לכם התראה בכל פעם שאתם סרטון חדש. ונתראה אולי בסרטון הבא. ובמיוחד